נו? מה? מה? קום. מה קום? מכיר קומקום? תחלק בשתיים. מה יצא? חצי קומקום? בסרט רע. קודם כל שיקום ואז. בסדר, תשבי בספה הזאת. לא רוצה, זה עיקרון. נו מה, זה כורסה של אבא שלה? כן. הוא גם אבא שלי. כן קופיקו. למה את חושבת שהילדים לא רוצים לקום בבוקר לבית ספר? תגיד לי אתה, למה? אני שואל אותך, את הפסיכופתית פה. So, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. מה דעתך על זה שתמר נהייתה פתאום מפורסמת? מה, את מתכוונת על זה שכל הזמן רודפים אחריה ומבקשים חתימות? מה אתה אומר? תראי, זה נראה לי ממש מוגזם. אז היא ראתה נמר בחונטוזה, כל בוקר הייתי מתעורר והייתי רואה לפחות 3 נמרים. זה בדיוק מה שאני אומרת. מה, גם את רואה נמר כל בוקר? אני רואה את אברום כל בוקר, זה הרבה יותר מפחיד. So, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. וממתי יש לנו מפוחית פה בתזמורת? איך אפשר תזמורת בלי מפוחית? תשמעי איזה יופי. אתה נשמע כמו עורב צרוד. ואת נראית כמו תוכי מנוזל, אז מה? הביתה? מה, את כבר הולכת? לא חבל? So, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. שכזה גג פרום בשניים. ושיואב קולנוע בהרגיח אותי, אובייסלי. זה מה שיגרום לידי את החלומות שלך להגיע? בדיוק נפלר. עכשיו, תור איה. מה? היית רוצה. פתאום פילים לכם. נו באמת, בוא. כך. למחוק את החוקים שלא מקובלים עליי? לחתום, רוני, נו באמת, לחתום. שכולנו מתחייבים לעמוד בכל החוקים האלה עד שההורים חוזרים. כאן ליד החתימה שלי. בבקשה. כל עוד אני נושם, על החוקים אני לא חותם. באתי לנקות, פשוט אז עצרתי וחשבתי. 15 שנה באתי אז את מנקה אותי, אז למה שפתאום אני אנקה אותה? אנחנו לא משתפות עם זה פעולה עד שזה לא יוצא לו מהראש. מה זה? מה משתפות? כן, אנחנו 2 בנות ובן אחד. הנה, תראה אפילו, תראה במה הוא משחק שם. בלהרוג זבובים, אחי. למה אתם מוזרים? למה אנחנו מוזרים? אנחנו תמיד מוזרים. נכון? העיקר שיהיו נקיים, מה אכפת לכך? כל אחד יש את הכלי עבודה שלו. אחד מנקה עם מברשת, אני מנקה עם אח קטן. מה יש? צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה. את מכירה את האמרה, אם כלב נשך איש, זאת לא כתבה, אבל אם איש נשך כלב... אז צריך לקחת אותו לווטרינר. טוב, תקשיבו, מה שאני מנסה להגיד זה שיש כל כך הרבה סיפורים מעניינים, מרתקים, שונים, פשוט צריך למצוא אותם. טוב, את מוכנה לזרוק איזה כיוון? כיוון? סליחה, שושנה צריכה כיוון. תנו לי לעזור לה. בואי, הנה, זה הכיוון לדלת. So, that one there was a violation. Personally. שושנה, מה קרה על הפנים שלך? מה קרה לפנים שלי? מה זה? מה שלי לפנים? אני לא... מסכת יופי, שמתי. שושנה, אני חייב להגיד לך שזה מאוד מתאים לך. באמת שעדיף לך למרוח משהו על הפרצוף, שלא יראו את הפרצוף האמיתי שלך, ככה אנשים פחות יבהלו. So, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. דלת, אני פותח. בואי, נכתוב לך. אז לא יחזירו אותך לג'ונגל. לא הסכימו לקבל אותי בלעדיי. So, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. בחונטוזה זה לא היה קורה. כי אם קוף לא הצליח להשיג בננות, ישר כולם היו מתגייסים לעזור לו. ויקו, תפתח בבקשה, נו. אלה שכבר על הזמן במיוחד, והם גם נאלצים להתמודד את הראשון רעבים. טורמן, פותחן דלתות. כבר תרמנו. So, that one there was a violation. אוקיי, בסדר. ביי. ביי תמר. אוקיי. מצידי אפשר להתארגן וללכת. גם כן. משהו פה לא בסדר. הים לא מוצא חן בעיניי. זה בסדר אברום, גם אתה לא מוצא חן בעיני הים. So, that one there was a violation. Personally. עוד יצור. דבר אליי.
מה קוד ההורים המחושב?